על הג'אפר, כדור קדימה, ישראל ראש עם הנגיחה, קולני, גל ברל, כדור שמאלה לאלביליה, המגן השמאלי של אקו, כדור שלו קדימה, שרבי, הנה ההתנפלות של עיזת חלילה, חוטף את הכדור כבר בתוך הרחבה, חלילה, בורח לו הכדור. אחד, שתיים, אחד, שתיים.
ניסיון של הפועל רמת גן לצאת קדימה. מה אומר בריילובסקי? חוק יתרון. יש שריקה לעבירה. ינון אליהו, כדור חופשי לזכותה של הפועל רמת גן, למעלה מ-30 מטרים, קו ישיר. אליהו מעלה את הכדור לתוך הרחבה, ניסיון נגיחה פעם אחת, הכדור מורחק ויוצא לקרן, נבדל. מקונן עם הרחקה חוץ לזכותה של אקו. על הג'אפר עם כדור החוץ. טוויזר. שוב על הג'אפר. הכדור אחורה. עד גל ברל. אנטמן. כדור באמצע. טוויזר. קולני. הכדור מורחק, עד גל ברל. קודם כל הפועל רמת גן שלו בתקופה מצוינת, למרות ההפסד במחזור שעבר, 0-1 לכפר קסם. הפסד שקטר רצף של 4 ניצחונות, 0-0 אצלנו, 5 דקות של כדורגל, האורדונים בהכל לבן תוקפים ימינה, טלבומשטיינו השוער, שחקני השדה אליהו, נאמן, ראש, ורטה, אקפי, מקונן, גביזון, אבו חצרה, זידן וגומה. הפועל אקו בהכל שחור תוקפת שמאלה, אופק אנטמן הוא השוער, שחקני השדה ג'אפר, בראל, רצון, אלביליה, קולני, אמזלג, טוויזר, שרבי, חלילה ומזרחי, יוסף בריילובסקי הוא השופט המרכזי. אמרנו, הפועל רמת גן בסך הכל בתקופה מצוינת, למרות ההפסד במחזור שעבר 0-1 לכפר קסם, כן? זה נכון, אלי כהן, היו כאן חיבוקים, נשיקות, הרבה מאוד זיכרונות מימי המחטש העליזים. שמע, אלי כהן, כן, אלן, תראה, אני חושב שבשלב הזה לא יגעו באלי כהן, אבל אתה יודע, בכדורגל הישראלי הכל נזיל. זאת אומרת, במחזור שעבר אקו בתקופה לא טובה, אמנם עשתה 0-0 מול סכנין בדוחה, אבל עם נקודה מ-12 בארבעת המחזורים האחרונים. אני לא יודע איך יתקבל פה הפסד ביתי של הפועל אקו, אבל לפי מה שאני מבין כרגע, אלי כהן לא על הגריל. הנה שרבי, אין נבדל, יש נגיעת יד. פאדי זידן, חוץ לזכותה של הפועל רמת גן.
זידן, כדור טוב פנימה, בכיוונו של גומה, כדור מורחק. נאמן ראשון פעם אחת. שוב נאמן, כדור קדימה. ינסה גומה להדביק את הכדור. עדיין אסי גומה. זלג, כדור ימינה, לא טוב. ג'אפר, מאבד את הכדור. יש עבירה. מזרחי משאיר את הכדור לשרבי אחורה עד על הג'אפר, כדור לגל בראל הקפטן האקוי, פותח את המשחק שמאלה לאמזלג, עדיין אמזלג, שוב גל בראל, מבלם לבלם הכדור לרצון על הג'אפר, יש לו שטח, הולך קדימה, עדיין ג'אפר, שרבי, קולני, לחץ טוב של אבו חצרה, גל בראל צריך להיזהר, אין עבירה, שרבי, קולני, שוב שרבי, יציאה טובה של אקו קדימה, באמצע זהו אמזלג, בא עם הפנים, פותח משחק בין שניים טוב מאוד, שמאלה לחלילה, איזת חלילה בתוך הרחבה, עדיין חלילה יכול לבעוט, יכול לעלות את הכדור, עכשיו זהו אלביליה מעלה את הכדור לתוך הרחבה, נגיחה והכדור בחוץ. כדור מקף 5 מטרים לזכותה של הפועל רמת גן, זהו בומשטיין. טל בומשטיין, שוערה של הפועל רמת גן, האיש בירוק. כדור שלו מקף 5 מטרים אל חלק המגרש של הפועל עכו. אנטמן, כדור ימינה לג'אפר. על הג'אפר. אנטמן עם כדור קדימה, ישראל ראש ראשון, אנטמן עם כדור שמאלה לאלביליה, עדיין אלביליה, כדור באמצע לאמזלג, יופי של דאבל פאס, גלישה טובה של ישראל ראש, קולני מתקן, קולני פותח את המשחק ימינה לאלה ג'אפר, יש לו הרבה שטח, עדיין ג'אפר,
שרבי. עדיין שרבי הולך לעומק. כדור טוב ימינה לאלה ג'אפר. מעלה אותו לתוך הרחבה, כדור טוב! קרן. כדור קרן לזכותה של הפועל אקו. צד שמאל רגל ימין, זהו ירין שרבי. שרבי עם כדור הקרן. איסיון נגיחה פעם אחת. הכדור עדיין של אקו, זהו גל ברל הקפטן. משאיר אותו לשרבי. מעלה אותו לצד השני. זו ההזדמנות אולי של אקו. קרן. כדור קרן לזכותה של הפועל אקו, צד ימין רגל שמאל, זהו טוויזר. טוויזר מסובב את הכדור בצורה טובה לתוך הרחבה, ניסיון נגיחה לידיים של בומשטיין מהראש של ברל. זלג, אחורה, לא מספיק טוב לברל. אי הבנה בין ברל לאנטמן. חילופי דברים ביניהם. ינון אליהו עם כדור החוץ לזכותה של הפועל רמת גן. השתחררות טובה של ורטה. מעלה את הכדור לתוך הרחבה, ניסיון נגיחה. יש נבדל. רבע שעה של משחק 0-0. עמית מזרחי. ניסיון של פאדי זידן. כדור של גל ברל. הקאפי ראשון בראש פעם אחת. יש עבירה לזכות ההגנה של אקו. על הג'אפר עם כדור החוץ לאקו, כדור מורחק. אין עבירה, כדור של הפועל רמת גן, מקונן. באמצע זהו אבו חצרה. יש כניסה באקפי, כרטיס צהוב לחובתו של על הג'אפר, צהוב מוצדק. Thank you.
ישראל ראש, הכדור ימינה. ורטה. עופר ורטה עם כדור עומק. אלביליה עם הרחקה. הנה היציאה קדימה של חלילה. אקו בעמדת תקיפה. חלילה עם כדור לא מספיק טוב. ינון אליהו. הכדור אחורה. מקונן. נאמן. גל בראל, מנוסה מאוד, פאדי זידן איתו, חוץ, לזכותה של הפועל רמת גן. אליהו, כדור למקונן, מקבל בחזרה, מעלה אותו לתוך הרחבה, כדור מורחק פעם אחת. פאדי זידן, עוד הרחקה של גל בראל. ישראל ראש. אמזלג אומר תודה רבה ומוציא את אקו קדימה. אלביליה. שרבי מאבד את הכדור. כדור על הקו. שרבי, כדור לא טוב. בומשטיין. כדור קדימה. אלביליה פעם אחת בראש, לא מספיק טוב. הכדור מגיע בסופו של דבר לאסי גומה. אליהו, השתחררו טובה. אבו חצרה. לאקפי. ורטה. עדיין עופר ורטה, אחד משלושת הבלמים. אמזלג. עמית מזרחי פעם אחת בראש, ישראל ראש, קולני. קולני מרחקה לא טובה, אבל עבודה טובה של רצון הבלם, הולך קדימה, מאבד את הכדור, יש עבירה לזכותו. Thank you.
ישראל ראש ראשון, גביזון, יש עבירה על גומה. קונן, כדור שמאלה לאקפי. 0-0, אקפי מעלה את הכדור לתוך החווה, גומה מנסה לנגוח. מה מסמן השופט? כדור מקו חמשת המטרים. 23 דקות של משחק 0-0, שקול, אולי יתרון קל לאקו, שנוטש את היום, אלי כהן נוטש את שיטת שלושת הבלמים, כן. ממה שהבנתי כן, מדברים על שחקן או שניים שכן יגיעו למועדון, והיא לא יכולה להסתבך בתחתית, היא כבר מסובכת בתחתית, אם אני לא טועה, 4 נקודות מאחי נצרת, והפועל אקו באמת בתקופה רעה מאוד, עם נקודה מ-12 בארבעת המשחקים האחרונים. בואו רק נשאר עם ההתקפה הזו של הפועל רמת גן, זהו גביזון הולך קדימה, אבל ההגנה ש... כן. עברת החצי, בואו נגיד שהיא... בסדר, אבל לא יותר מזה. בכלל, המשחק הוא בינוני ברמתו. הנה הניסיון אולי של אקו לצאת קדימה. עם אמזלג. עדיין אמזלג, אבל איפה המגן הימני? ג'אפר, הוא צריך מונית. עד עכשיו בסדר גמור. עושה תנועה, לוחץ את הבלמים, קיבל גם שני כדורים, משחק עם הגב. אני באופן אישי ברמה של הליגה הלאומית מאוד מחזיק מהסיגומה. אני חושב שהוא חלוץ לגיטימי בליגה הזו. הכדור של חלילה, יכול לעלות אותו עבור אקו. רגל שמאל מעלה את הכדור לידיים של בומשטיין. בוא נגיד 200-300 בלחץ. בן הז'ובל יכול מאוד לעזור להפועל אקו. ההתקפה השנייה הכי גרועה בליגה. נדמה לי רק כפולה כבשה 14, הם כבשו 18. בן הז'ובל בכושר ובריא יכול מאוד מאוד לעזור להפועל אקו, אם השם הזה אכן עולה. בוא נראה את גומה שדיברת עליו, יכול לעלות את הכדור אסי גומה אחורה למקונן, כדור לתוך הרחבה, לא טוב, חוץ לזכותה של הפועל רמת גן. אליהו, חוץ לזכותה של הפועל רמת גן. אליהו אחורה, אדברטה, מקונן פותח את המשחק ימינה, לא טוב. כדור עומק, ברל עם ההרחקה פעם אחת, אלביליה פעם שנייה. מקונן הולך קדימה, אבו חצרה, פס טוב ימינה לינון אליהו. שוב אבו חצרה, כדור שלו לא מספיק טוב. אמזלג, הכדור ימינה לג'אפר. ג'אפר אחורה עד לאנטמן. ורטה ראשון, מור נאמן, רצון, שוב מור נאמן,
ורטה, ישראל ראש, כדור ארוך של נאמן קדימה, ברל ראשון ינסה להדביק את הכדור, ינון אליהו, ביליה, מקונן מעבד את הכדור, קולני מוציא את אקו קדימה עם המזלג, בצד ימין זהו על הג'אפר, טוויזר גל בראל, הקפטן של אקו, כדור באמצע, קולני, על הג'אפר, רצון, אנטמן, כדור עד אלביליה, ינון אליהו, פאדי זידן, ברל ראשון, טוויזר, כדור עומק, מחפש את מזרחי, ראש עם ההרחקה, מקונן, אמזלג, הכדור של אקו, על הג'אפר, אמזלג באמצע מאבד את הכדור, הנה היציאה קדימה של הפועל רמת גן, גביזון, משאיר את הכדור לאבו חצרה, אבו חצרה עם כדור לפאדי זידן, אליהו, ברל עם ההרחקה, קולני, חטיפת הכדור של הפועל רמת גן, אבו חצרה הולך לעומק, עדיין אבו חצרה, אין עבירה, ורטה, עדיין אופר ורטה, משאיר את הכדור למקונן, אבו חצרה, כדור טוב לינון אליהו, אליהו מעלה לצד השני, חזק מדי. אלביליה, אלביליה, כדור קדימה, ורטה ראשון, הנה חטיפת הכדור של עמית מזרחי, עדיין מזרחי,
הולך על הקו. שרבי. אלביליה. שרבי. קולני. עדיין קולני. כדור לאלביליה. מנסה לעבור. עובר טוב. אלביליה עם כדור הרוחב. לא טוב. קולני. טוב מאוד גל קולני. איבוד הכדור של הפועל אקו, והפועל רמת גן יוצאת קדימה עם אבו חצרה. עדיין אבו חצרה. כדור עומק לפדי זידן. עדיין זידן. אין עבירה. אלביליה. שרבי. יציאה טובה של אקו קדימה. עם המזלג, עדיין המזלג, הולך לעומק, כדור מצוין לשרבי בתוך הרחבה. כדור חוץ לאקו, חלילה, לשרבי, שרבי עם כדור מצוין באמצע. טוויזר בתוך הרחבה, מעלה לצד השני, ירידה טובה של בומשטיין. אסי גומה. הכדור של מקונן. אבו חצרה. עדיין אבו חצרה עבור הפועל רמת גן. אבו חצרה. ורטה, כדור עומק, בכיוונו של גביזון. הכל על מי מנוחות, בוני. הכל על מי מנוחות, אצטדיון שקט, קרוב לים, משחק שקול, שלא לומר אדום, 0-0. כן, ניסיון עכשיו של אולי אקו לצאת קדימה, אבל הפועל רמת גן עם שלושה בלמים, קשה מאוד לאקו להפתיע את הפועל רמת גן. אלביליה, המגן השמאלי של אקו עם כדור לא טוב חוץ לטובת האורדונים. בצד ימין, ינון אליהו, אקס הפועל אקו. חיזוק טוב להפועל רמת גן עם כדור החוץ, מתקדם עוד 3-4 מטרים מהראש של עיזת חלילה. בסך הכל אני חושב שאם הפועל רמת גן מסיימת בפלייאוף העליון, זה שפו ענק לבני בן זקן וזו הצלחה גדולה. ניסיון של הפועל רמת גן ללכת קדימה וזוכה בעוד כדור חוץ מצד ימין. שוב ינון אליהו מחכה שהחברים שלו בלבן יעשו תנועה. כדור שלו, כדור חוץ בכיוונו של פאדי זידן, מעלה לצד השני על איבר. זו אולי ההזדמנות בתוך הרחבה, הכדור עדיין לא מורחק, עכשיו מגיע המזלג כדי להרחיק. עד טוויזר, הכדור של מור נאמן, מגיע לכדור הקאפי בצד שמאל. עדיין הקאפי, נגמר לו המגרש חוץ להפועל אקו. כדור חוץ לזכותה של הפועל אקו בצד ימין, זה וואלה ג'אפר. סוחב כרטיס צהוב מוקדם מהדקות הראשונות. ניסיון עכשיו של עמית מזרחי עם הגב, הכדור לג'אפר שולח אותו קדימה.
בואו נראה את הניסיון הזה של הפועל רמת גן עם ורטה, אחד משלושת הבלמים. כדור לא טוב, ברל עם כדור חוץ לזכותה של הפועל רמת גן. אנחנו בדקה 38, ינון אליהו עם כדור החוץ. אליהו עם כדור החוץ לזכותה של הפועל רמת גן, כדור לאבו חצרה עם הגב, הכדור של גביזון. הקאפי מעלה לצד השני, הכדור לא מורחק, פאדי זידן בתוך הרחבה, הרחקה של קולני. עבירה לזכות הפועל רמת גן, עבירה על מקונן. כדור חופשי לזכותה של הפועל רמת גן, אבו חצרה מעלה את הכדור רע מאוד, הכדור מורחק עד מקונן, חוזר לאבו חצרה, כדור שלו באמצע טוב, שוב מקונן, מאבד את הכדור, הנה היציאה קדימה של חלילה, אין עבירה, 4-2, מה עושה איזת חלילה, איזו טעות! איזו טעות של חלילה! 4-2, קבלת החלטות רעה מאוד. בומשטיין, כדור קדימה בכיוונו של אליהו, חוץ לזכותה של הפועל עכו. אלביליה בצד שמאל, קולני עם הרחקה, אין נבדל, טוויזר ינסה לצוד את הכדור, לא טוב, הקאפי הולך קדימה, עדיין הקאפי, בצד שמאל עם רגל שמאל עבור הפועל רמת גן, מאבד את הכדור הקאפי, קולני עם כדור לאמזלג, עדיין אמזלג, כדור באמצע לעמית מזרחי, מזרחי פותח את המשחק ימינה לטוויזר, טוויזר מחזיר לו בנגיעה חזק מדי. אנטמן, קולני, מנקה, אדם זלג, הכדור לטוויזר בקו, יש לו רגל שמאל לא רעה, עדיין טוויזר, כדור לצד השני לא טוב, כדור מורחק, עד שרבי, אמזלג, אמזלג מעביר אגף לצד השני, כדור טוב לחלילה, משתלט בחזה, הנה החפיפה של אלביליה, אלביליה מלא את הכדור, לא טוב, קרן. שרבי עם כדור הקרן לזכותה של אקו, צד שמאל רגל ימין, כדור שמסורב לתוך החווה, מורחק. אלביליה עם כדור החוץ לשרבי, עדיין שרבי מנסה לעבור, הכדור בתוך הרחבה, מקונן עם הרחקה, עוד הרחקה של אבו חצרה,
אמזלג עבור אקו. אחורה, קולני. כדור עומק לך לילה, יש נבדל. בומשטיין. כדור מגיע לגביזון. פאדי זידן מוריד את הכדור להסיגום, מקבל בחזרה אינון אליהו. כדור רע מאוד ימינה. חלילה עם ההרחקה, עד מקונן. טוויזר. חלילה. כדור בכיוונו של עמית מזרחי. מנסה ללכת, יש עבירה. גל ברל, כדור בכיוונו של עמית מזרחי, עדיין מזרחי, יש נגיעת יד, לא יש נבדל. גל ברל. תראו מה קורה בין גל ברל לאופק אנטמן. דינו דברים בין שניהם, שוב ולא בפעם הראשונה, חוסר בתקשורת. כדור קרן לזכותה של הפועל רמת גן. כדור קרן לזכותה של הפועל רמת גן, צד ימין רגל ימין בלבן, זהו 24 אבו חצרה. אבו חצרה מלא את הכדור לתוך החווה, כדור שעולה לא מספיק טוב, זו ההזדמנות של הקאפי, אוי ואבוי. תודה רבה בוני, 20 שניות של כדורגל במחצית השנייה, אין שינוי בתוצאה 0-0, אין גם שינויים בהרכבי שתי הקבוצות. משמע גם אלי כהן וגם בני בן זקן היו מרוצים ממה שהם ראו ב-45 הדקות הראשונות. יש מצב, כי היה משחק חלש מאוד גם במונחים של הליגה הלאומית. הפועל אקו, קבוצה תחתית, זה עוד איכשהו מתקבל, אבל הפועל רמת גן באמת ציפיתי מהאורדונים ליותר, אבל יש להם עוד 44 דקות לנסות ולשנות את התמונת מצב במשחק הזה. כדור באמצע אצל עמית מזרח, חלוצה של אקו, משאיר אותו לשרבי, מחפש בין שניים בקו את חלילה,
יש עבירה של המתקיף, הוא גם מקבל כרטיס צהוב עכשיו על תגובה. לא, הוא לא מקבל כרטיס צהוב. בריילובסקי, ואני לא יודע אם יש קשר או אין קשר לדניאל בריילובסקי האגדי, בינתיים שומר את הכרטיסים קרוב אליו. איזה שחקן הוא היה. כדור חוץ לזכותה של הפועל אקו. הכדור עדיין בתחומי המגרש, הנה עכשיו הוא מוחק על ידי ורטה. אין עבירה. קולני. הנה הזדמנות של הפועל רמת גן, אבו חצרה, כדור לצד השני, עמוק מדי, אנטמן יוצא וקולט. יציאה טובה מאוד של אנטמן. אמזלג, פס מולה. הנה היציאה קדימה של אלביליה, עזת חלילה. מקבל את הכדור, בקו, שרבי, אחורה. שוב על ביליה, הולך קדימה על ביליה, שרבי, אחורה, גל ברל, כדור ימינה, לאלה ג'אפר, מאבד את הכדור, הנה היציאה קדימה של הפועל רמת גן. שרבי, כדור על הקו, לעמית מזרחי, ינסה להדביק אותו, חזק מדי. בומשטיין, כדור קדימה, גומה מנסה להוריד בראש לפאדי זידן, אמזלג, הנה היציאה קדימה של הפועל רמת גן עם ינון אליהו, כדור ימינה, אבו חצרה, מחזיר לאליהו, שוב אבו חצרה, הכדור למקונן לא טוב, ניסיון לצאת קדימה של הפועל אקו עם המזלג, כדור לצד השני, לא טוב. בומשטיין, רגל שמאל, כדור קדימה, הסתה טובה, הכדור מגיע בסופו של דבר לינון אליהו, המגן הימני. אבו חצרה, מקונן, כדור טוב שמאלה, לאקפי, עדיין דין אקפי, מעלה את הכדור לתוך הרחבה, לא טוב מורחק, אבו חצרה, כדור פנימה, פאדי זידן, מצליח להדביק אותו, ניסיון נגיחה, זאת ההזדמנות!
והכדור בסופו של דבר מורחק. פאדי זידן, יש עבירה ברורה. כדור חופשי מסוכן לזכותה של הפועל רמת גן. ינון אליהו, צד שמאל רגיל ימין, כדור שמסובב טוב, זו ההזדמנות! הכדור מורחק ויש עבירה. אנטמן, זאת ההזדמנות אולי של הכל, הקוץ, חלילה, החוצה! עם הרוח מקבל את הכדור, מנסה להקשיט מעל בומשטיין, שלא ממוקם הכי טוב, הכדור בחוץ. אמזלג, הכדור לירין שרבי, הטוויזר. הקף עם ההרחקה. ג'אפר. ורטה. מור נאמן. נאמן. אבו חצרה, כדור ימינה לאליהו, אליהו מעלה את הכדור לתוך הרחבה, ניסיון נגיחה, הכדור מורחק. פאדי זידן, שומר עם הגוף. כדור להקפי, הכדור מורחק. טוויזר, מעביר כדור לצד השני. הכדור מורחק על ידי אליהו. שרבי מנסה להגיע, הכדור בסופו של דבר של אלביליה. מחזיר אותו לשרבי. עובר טוב שרבי. אין שריקה לעבירה.
כדור של הפועל רמת גן שהולכת קדימה, חוק יתרון. אין שריקה לעבירה, כדור של ברל. ניסיון של אקו לצאת קדימה עם אמזלג, מקבל את הכדור, עדיין אמזלג, ניסיון דאבל פאס, טוויזר, יש לו רגל שמאל טובה, עדיין טוויזר, כדור באמצע לשרבי, שרבי פותח את המשחק ימינה, על הג'אפר, מחזיר לו בנגיעה, עדיין שרבי, חוץ לזכותה של הפועל אקו. זלג, כדור לג'אפר. חלילה, כדור על הקו לאלביליה, אלביליה מעלה לקרן. כדור קרן לזכותה של הפועל אקו, אמזלג, צד שמאל רגל ימין, כדור שמסובב לתוך הרחבה, ניסיון נגיחה פעם אחת. ורטה, כדור קדימה, גל ברל ראשון, מקונן, מזרחי, כדור חופשי לזכותה של הפועל אקו, זהו ירין שרבי ליד הכדור, רגל ימין מסובב את הכדור לתוך הרחבה, ניסיון נגיחה, כדור בחוץ. הכדור מורחק. אמזלג. טוויזר. יש עבירה לזכות הפועל אקו. אמזלג. לילה, שרבי. יאללה, חינוך, תן לי חינוך. הנה אסי, הוא מילים פה אמצע. אסי. דקה שישי, חינוך והפועל רמת גן. זה מספר 71, תיגומה. מקום השנת מספר 72, עדן הרסקו. חינוך נוסף והפועל רמת גן. נכנס, נכנס, שבע, ברתקיה. מספר
תקיאר עבור הפועל רמת גן. כדור שלו בצד שמאל. גביזון. ורטה. כדור באמצע, פאדי זידן. הכדור מגיע לגביזון, הולך לעומק, חזק מדי. קודם כל האורדונים שלו ביום לא טוב ואני עדין. דבר שני, בני בן זקן עושה חילוף כפול לפני שתי דקות, מוציא את דינה קפי ואת אסי גומה, מכניס את אופיר תקיאר ואת עדן הרשקוביץ. 0-0, 63 דקות של כדורגל לא טוב, ונקווה שהחילופים הללו באמת יעירו קצת את הפועל רמת גן. כדור של נאמן, אחד משלושת הבלמים, משאיר אותו לישראל ראש הקפטן. בסדר, אבל לא מספיק מעורב, כאילו יותר מדי נעלם במהלך המשחק. הוא הפחות גרוע בהפועל רמת גן. קודם כל ורטה משחק לא מגן, הוא משחק בלם שלישי מצד ימין. נכון. ולגבי גביזון, ילד מוכשר מאוד. ילד מוכשר מאוד, נוגע הרבה בכדור, מאוד מעורב, כל הזמן בא, נע בלי הפסקה. עד עכשיו בסדר גמור גביזון הצעיר. בוא נראה את הקיאר. ממש לא, נכון, אתה צודק. בוא נראה את הפועל רמת גן, הנה פאדי זידן. הולך קדימה, עדיין זידן משאיר את הכדור לגביזון. בצד שמאל עם רגל ימין, עדיין גביזון. מצרף באמצע את מקונן, כדור לא טוב, אבל מקונן מדביק אותו. מניע את הקבוצה ימינה, עד לברטה, אחד משלושת הבלמים. הנה כדור עומק, ינסה להדביק אותו בצד ימין אליהו, כדור לא מדויק, וזה כדור מקו 5 מטרים לזכותה של הפועל עכו. ניסיון של הפועל רמת גן אולי לעשות משהו, אבל היא מאבדת את הכדור, וזוהי כבר עכו. אמזלג מנסה ללכת קדימה, מה אומר השופט? אני עדיין מאמין שנראה כאן שער. זה נכון. בוא נראה את הניסיון של רמת גן לצאת קדימה. הכדור מורחק, אמזלג עבור עכו. אלביליה, כדור עומק לך לילה, אין נבדל, אבל איזו השתלטות רעה. גביזון, כדור טוב באמצע לפאדי זידן. עדיין פאדי זידן, עובר מצוין. עדיין זידן, אחד יותר מדי, טוויזר. הכדור מגיע למזרחי, מוריד אותו לשרבי, מקונן, תחנה אחרונה. הנה מקונן הולך קדימה. תקיאר, כדור שלו בקו. חוץ לזכותה של ישראל,
טוויזר. יציאה טובה של אקו קדימה עם שרבי. אמזלג. הכדור מגיע בצד שמאל לאלביליה. עדיין אלביליה. עמית מזרח, יופי של כדור לשרבי, בא עם הפנים. עדיין שרבי. יורה לשער! גבוה! הכדור של טוויזר, כדור שלו, כדור עומק, ישראל ראש עם ההרחקה. תקיאר. קולני, כדור שלו לא מספיק טוב, אבו חצר עבור הפועל רמת גן. אלביליה, כדור לא טוב. הנה היציאה קדימה של הפועל רמת גן. ג'אפר, כדור טוב לטוויזר. קולני. הכדור מגל ברל לאלביליה, המגן השמאלי של אקו. חביבאלה. ג'אפר חותך למרכז, עדיין על הג'אפר. כדור שלו לאלביליה, ממגן למגן. אלביליה מלא את הכדור לתוך הרחבה, מוק מדי, עד לידיים של בומשטיין. גביזון. ישראל ראש, כדור שלו, כדור עומק,
זו ההזדמנות אולי של הפועל אקו, הפועל רמת גן, והכדור הזה כדור עברה לטובת ההגנה. זאת ההזדמנות של הפועל אקו בתוך הרחבה. כדור מורחק ברגע האחרון, ניקיון טוב של ורטה. עד תקיאר. תקיאר עם כדור לצד השני, כדור רע מאוד. ינון אליהו עם ההרחקה. אבו חצרה. שוב אליהו. קולני. זלג. כדור לג'אפר. אנטמן. תקיאר. כדור לא טוב. ג'אפר. בומשטיין עם כדור קדימה. קולני ראשון עד מקונן. מקונן עם כדור עומק בכיוונו של פאדי זידן. ינסה להדביק אותו, מדביק אותו. עדיין פאדי זידן, הנה הצטרפות מאחור של אליהו. שוב זידן. אבו חצרה. התקפה של אקו, אבל טוויזר מאבד את הכדור. שרבי משאיר את הכדור לאמזלג. בצד ימין, בצד שמאל זהו אלביליה. מעלה את הכדור לתוך הרחבה, עמוק מדי עבור שרבי. ינון אליהו מקבל את הכדור בצד ימין עבור הפועל רמת גן. עדיין אליהו עובר. כדור טוב לפאדי זידן. מה עושה זידן? מנסה לעלות אותו. שום דבר.
זו ההזדמנות אולי של מסראווה עבור אקו בתוך הרחבה. מסראווה, כדור עונשין מ-11 מטרים. אני לא מאמין, אני לא סגור על הפנדל הזה. כדור עונשין מ-11 מטרים, אני ראיתי את מסראווה זורק את עצמו. כדור עונשין מ-11 מטרים, לזכותה של הפועל עכו. כדור עונשין מ-11 מטרים לזכותה של הפועל עכו. אין כאן פנדל. אין כאן פנדל. כדור עונשין מ-11 מטרים לזכותה של הפועל עכו. אין כאן פנדל. שדי מסראווה, מספר 17 של עכו, זורק את עצמו. אין כאן פנדל. השופט, שופט העונה לשם יוסף בריילובסקי, שופט שבעצם עלה כיתה מליגה א', הכוון לידו, הכוון לידו זה איגור שלניקוב, שאמור היה לעזור לו. אין כאן פנדל, אבל זה לא מעניין את הפועל עכו. שום דבר, שום דבר, פנדל הזוי לחלוטין. טוויזר מול בומשטיין, דקה 79, 10 מול 60. טוויזר, רגל שמאל, רץ אל הכדור, פנימה! 1-0 עכו! בני בן זקן על הכוון של ניקוב. הכוון היה אמור לעזור לשופט המרכזי, לא היה כאן פנדל. זו החלטה שיכולה להכריע משחק. זו החלטה שיכולה להכריע משחק. אם התוצאה נשארת כך עד הסוף, החלטה מוטעת. לא היה קרוב אפילו, כלום. נכון? נכון? בכל מקרה, הפועל עכו מהנקודה הלבנה עולה ל-1-0 על הפועל רמת גן. טוויזר עם פנדל מוצלח. והפועל רמת גן תנסה בדקות שנשארו איכשהו לחזור לעניינים. הכדור של מור נאמן, אחד משלושת הבלמים, הולך קדימה, אבל הנה איבוד הכדור, זה יכול להיות השני של עכו. היא ביתרון מספרי, הכדור ימינה לשרבי. מה עושה שרבי? מעלה לצד השני, זו ההזדמנות, והכדור הזה בסופו של דבר בחוץ. כדור של בומשטיין, ימינה. קוף, אתה צודק, הפועל רמת גן במשחק חלש מאוד, ועדיין הייתה כאן טעות קשה מאוד של השופט המרכזי. הנה ינון אליהו, כדור שלו באמצע, משאיר אותו עכשיו ינון אליהו בצד ימין. הכדור עולה לתוך הרחבה, ברל עם ההרחקה. עד מקונן. ההתקפה של הפועל רמת גן, כדור שלו על הקו. הנה היציאה קדימה של הפועל עכו, חביבאללה יכול ללכת עד השער. סגירה טובה מאוד של מור נאמן. הכדור של ירין שרבי.
ניסיון של הפועל רמת גן לצאת קדימה, יש עבירה. נאמן, איזה עיבוד כדור של נאמן, שרבי אומר תודה רבה והולך קדימה. טעות קשה של הבלם הצעיר של הפועל רמת גן. אמסלג יורה! בומשטיין קולט. כדור של פועל רמת גן בתוך הרחבה, לא טוב. על הג'אפר עם ההרחקה. טוויזר עם העקב, כדור למסרווה. עדיין מסרווה. ג'אפר על הקו, לא טוב. הזדמנות של הפועל רמת גן, היא מנסה ללכת קדימה. מודו פותח את המשחק ימינה. הרשקוביץ, כדור על הקו לינון אליהו, יכול לעלות אותו, אליהו מעלה לצד השני, כדור שעולה טוב, מורחק פעם אחת, ניסיון ביתה, והכדור בידיים של אנטמן. אנטמן עם כדור שוער קדימה. בומשטיין מאפשר לכדור לצאת החוץ, הכדור מקו חמשת המטרים לזכותה של הפועל רמת גן שעכשיו ממהרת. חביבאללה, הכדור של הפועל רמת גן, הכדור מורחק על ידי רצון. ניסיון אולי של קולני ללכת קדימה, אבו חצרה. כדור שלו שמאלה טוב מאוד, לברטה, בעמדת תקיפה ורטה. יכול לעלות את הכדור ברגל ימין, זה מה שעושה, כדור עולה לתוך הרחבה. אליהו מוריד אותו, הרשקוביץ בתוך הרחבה, יש לו רגל שמאל, עדיין הרשקוביץ, מעלה לצד השני, כדור שעולה טוב, ננגח. בתוך הרחבה. קרן, לא, כדור מקף חמשת המטרים לזכותה של אקו. בומשטיין ברגל ימין, כדור קדימה בכיוונו של ורטה.
ורטה עם כדור באמצע, קולני ראשון. אקו נאבקת, נחושה וזוכה בכדור. חביבלה יכול ללכת עד השער, אבל יש נבדל. הפועל רמת גן שולחת את כל מה שיש לה למעלה, והיא חשופה לחלוטין. ה-2-0 הרבה יותר קרוב מה-1-1. כל יציאה של אקו קדימה זה 4-2. הכדור עכשיו בכיוונו של מודו, שנכנס. ניסיון של הפועל רמת גן לצות הכדור, מודו מנסה לבעוט. יש עבירה לזכות ההגנה של הפועל אקו. אלי כהן לא נרגע. הקבוצה שלו ב-1-0 עם מתנה מהשופט. ואלי כהן יודע שאם הקבוצה שלו מנצחת כאן בבית את הפועל רמת גן, זה ניצחון מאוד מאוד משמעותי. אנטמן עם כדור קדימה. חביבלה משתלט על הכדור, חזק מאוד חביבלה, נכנס טוב כמחליף. הולך על הקו, עדיין חביבלה. שומר על הכדור. יכול לעלות אותו ברגל ימין, מעלה אותו לצד השני. זו אולי ההזדמנות בתוך הרחבה, אמסלג החוצה! הורדה טובה מאוד של טוויזר, ואמסלג יורה ברגל ימין החוצה. ישראל ראש הקפטן, כדור קדימה בכיוונו של מודו. הכדור מורחק על ידי טוויזר, זו ההזדמנות. זו ההזדמנות של אקו לעשות משהו, מסרווה. בומשטיין. בומשטיין הולך קדימה. קולני ראשון. הכדור למסרווה. עדיין מסרווה. אין עבירה, הוא מאבד את הכדור. הכדור של אבו חצרה. אבו חצרה עם כדור עומק טוב. הרשקוביץ בתוך הרחבה. הרשקוביץ! לצד השני, 1-1! פאדי זידן! יופי של בישול של הרשקוביץ! ופאדי זידן מאזן ל-1-1 בדקה ה-90! אנחנו בתוך 3 דקות תוספת זמן. מעכשיו מודו מנסה להוריד בראש, מוריד טוב, הכדור לאבו חצרה, יורה לשער, גבוה! זו הזדמנות של הפועל רמת גן! ניסיון ביתה, יש נגיעת יד, אין שריקה! ניסיון של טוויזר לצוד את הכדור!
כדור קרן לזכותה של אקו. כדור קרן לזכותה של אקו. אנחנו בתוך תוספת הזמן, צד ימין רגל שמאל. אקו עם כדור הקרן, זהו טוויזר. עמוק בתוך תוספת הזמן, כדור הקרן עולה, בומשטיין לא יוצא. הכדור בתוך הרחבה, זאת ההזדמנות אולי של הפועל אקו. טוויזר מסובב לרחוק גבוה. שריקת סיום אצלנו באקו, 1-1.